בכלל לבעלי חיים. יש בפנים תנועה של ציוד חקלאי למיניהו שעוסק בטרקטורים או כל מיני משנעים. אני מבקש מה שההנחיות שקיבלנו, דיברתי שם עם המנכ״ל והוא אישר שאנחנו נכנסים כמו שסוכם. הוא רק ביקש להזכיר תורות הפתיחות, להיכנס בשער, להיות צמודים למבנים מצד שמאל, לא ללכת בתפרוסת, ובאזור של האנדרטה שנגיע 100 מטר בפנים פשוט להצטופף, לא על הדרך, להצטופף קרוב לחלק ההיסטורי כדי שהתנועה של שמישהו שם לא ידרוס מישהו, ואחר כך נמשיך. בואו, אז תשמרו על... מישהו יודע, חידה, מה הדבר הזה? הפוך? לחפש, יש פה משהו מאוד... אנחנו לא יודעים מה זה. להעביר ביניכם. תרמוסטט של מזגן. תרמוסטט של מזגן. באים כמו שבאמת לכם החבר פה קרא, ברוכים הבאים לקסטינה היהודית. או גם יש שקראו לה קוסטינה. אתם זוכרים את השיר? מקוסטינה על ראשפינה? שיר שהיה מאוד נפוץ ביישוב היהודי של העלייה הראשונה, ובעיקר סביב מלחמת העולם הראשונה, היה מאוד ידוע, מכיוון שבעצם קוסטינה, או המושבה באר טוביה, למעשה אנחנו כולנו קוראים טוביה וזה לא נכון, צריך לומר באר טוביה, טוביה מהלשון טוב, זה השם הרשמי, וככה גם במפות נאמר, וגם ועדת השמות קבע, וזה גם השם ההיסטורי, ככה הם קבעו לעצמם. בכל אופן, באר טוביה, קשה קצת לומר, ההיסטורית ראשיתה כאן מסביבנו, כאשר פה במורד הייתה הסדרה של שורה של בתים משני צידי רחוב, כדרך המושבות של העלייה הראשונה. המושבה הזאת, אנחנו ננסה גם להיפגש פה עם אנשי הארכיון של היישוב, של המושב המודרני יותר. יש קצת קושי בדבר, כבר שבועיים אנחנו בהידברות. אם נצליח, כי יש להם אירוע היום, אם נצליח בכל זאת לקבל אותם, אז אני כרגע אמנע מלהיכנס יותר מדי פרטים כדי שלא יהיו חזרות. אם לא נקבל אותם, אז במרכז היישוב אני קצת אוסיף פרטים. בכל אופן, אני רוצה לגלוש מיד לקטע היותר דרמטי והיותר עצוב של ה... כי אתם לא רואים פה כרגע שום דבר שמלמד שהיה פה נקודת יישוב, וחיו פה כמה, אני יודע, 20-30 משפחות, משהו מעין זה. אבל הסוף העצוב הזה, שאתם לא רואים שום דבר, מלמד שאכן הגורל של היישוב לא שפר עליו, לא היה גורל טוב. וזה לא היישוב היחיד בארץ שסבל מנחת זרועם של הערבים והתמוטט. המושבה עצמה ידעה כמה גלגולים, כי הגרעינים של האנשים שהתיישבו בה, מעקב היותה בודדה, היישוב הדרומי ביותר בארץ ישראל של אותם ימים, לכן אמרנו מקוסטינה עד ראש פינה, זה בעצם גודל הארץ באקסטרמות שלה, בקצה. הם היו בודדים, היו פה קשיים של מים, היו פה קשיים של חקלאות בעל שהם לא ידעו להתמודד איתה, והיו קשיים קשים מאוד של האוכלוסייה הערבית מסביב, שבהתחלה קיבלה אותם, מכרה להם את האדמות. האדמות הן במקור של קסטינה, של היישוב הערבי שהיה ממזרח, ומכר להם את האדמות הפחות טובות שלהם. ואכן היישוב פה לא התמודד בהצלחה עם העניין הזה, והיו פה כמה חילופי דורות של מתיישבים, עד אשר המקום איכשהו התייצב. ואני גולש מיד לקראת סופו, כמו שאמרתי, לא רוצה להכביר את מידי המילים על השלב הראשון. והנה, במהלך שנות ה-20 של המאה הקודמת, מצטרף אל המקום הזה רופא ושמו ישראלי. באותן תקופות, בשנות ה-20, הוא הושפע מגל ההתיישבות הציוני הגדול בעמק ישראל, שאז היה האבן השואבת ומרכז ההתעניינות הציוני וכיבוש הארץ, ולכן הוא שינה את שמו לישראלי. הוא היה הרופא היהודי היחיד והידוע ביותר בעזה. אולי אתם לא יודעים, אבל כבר הזכרנו את זה ברוחמה בזמנו, שבעזה בסוף המאה ה-19 בוודאי פעלה קהילה יהודית. היא החזיקה מעמד עד מלחמת העולם הראשונה, וקצת קצת חלק קטן ממנה אפילו עד מאורעות 29, אבל בעיקר עד מלחמת העולם הראשונה. ישראלי היה הרופא שלהם, ו... יש נגמרה בטריה.
בטריות על הרדיו? יכול שנגמר. כן? כך מהר? טוב, בכל אופן יש לי קול חזק. אז ישראלי עזב את ישראלי במסגרת זה שהוא היה מטפל לא רק ביהודים אלא גם בערביים של הדרום, היה ידוע מאוד מאוד בעניין הזה של יחסים מעולים עם הערבים. כן, יפה. לא, עוד פעם יש נתק? אני חושב שמתי אצלך, מריאן. לא? למטה, למטה, למטה. חיבור של החוט. לא, וזה במחבר. טוב, בכל אופן, ישראלי, כמו שאמרתי, היה נוהג לטפל בכל יישובי הדרום ערביים, והיה מקדיש בהם שעות רבות, ואפילו לצורך זה רכש רכב, שהיה אז דבר נדיר ביותר בראשית שנות ה-20. ולא אעלה אתכם בפרטים, אבל באחד הימים שלו בדרך, ואז הוא מגיע גם למושבה הקטנה הזאת ומתאהב בה, מתאהב באנשים שפה, ורוכש לעצמו פה נחלה ומתיישב פה עם משפחתו פה בתוך המושבה הוותיקה, כאן, אחד הבתים, והוא מקים פה קליניקה, והוא מקדיש זמן לערבים של האזור, לקסטינה, לבית דרס שנמצאת 3 קילומטר פה ממערב לנו, לסאוואפיר, לאנשי סאוואפיר שעברנו פה מקודם לידם, ליד השרידים שלהם, וכדומה וכדומה, והוא ממש מקובל עליהם, והוא בכל זאת, שמתקרבים מהתקופות ה... לוהטות מבחינה לאומית, לאומנית יותר נכון, אז והרכב שלו ידוע בכל האזור, כן? א', אין הרבה כלי רכב, ב', יש לו רכב אמריקאי מיוחד, וכולם מכירים את זה, שרק היחיד בכל האזור. והוא מגיע לתוך הכפר מסמיה, ומתקבל בברד אבנים עצום. ואז הוא מכנס את... והוא היה בפועל... בגלל האישיות שלו והיכולות האינטלקטואליות הגבוהות שלו והפלטנות שלו, המוכתר של הכפר פה. למרות שהוא לא מהמייסדים, רק זה אתה הגיע, הוא היה בעצם המוכתר, ואז הוא מכנס את אנשי המושבה ואומר להם, תראו, אם אני חטפתי אבנים, הולך להיות משהו רע מאוד. זאת אומרת, היצר להתנקם ולפגוע בנו יותר חזק אפילו מזה שהם יודעים שאני הרופא שלהם. עזבו כבר את העניין של הכרת תודה, הכרת הטוב וכדומה. אבל הם בעצם פוגעים באינטרס של עצמם לפגוע בי. זאת אומרת, יש משהו לאומי מאוד חזק פה. מתארגן משהו חזק, אנחנו צריכים לארגן את עצמנו להגנה סביבתית. כעבור פרק זמן לא ארוך מגיע באמת ידיעה מודיעינית שלאור פרעות ומתחים קשים בירושלים ובהר חברון. ברור שגם לכאן כנראה הדברים יגיעו, וכל היישובים בדרום, אנשי רחובות, חולדה, החווה שהייתה, וכאן בקוסטינה ובארטוביה, מקבלת הוראה מההגנה להתארגן להגנה ולשמירה יומיומית על היישוב, וישראלי מארגן את כולם, והוא מחליט להכניס, כאשר ומריצים מכתב או מברק או אינני יודע, או שולחים שליח לרחובות, היא לא כל כך רחוקה, למפקד ההגנה בכל המרחב, והוא משה סמילנסקי, הדוד של יזהר, ששמענו עליו מקודם בכפר ורבורג, הדוד שלו המבוגר והמכובד יותר, ראש ועד המושבות וסופר ידוע בתור עצמו, ועשיר גדול. ובכן, אותו משה גר ברחוב יעקב ברחובות, מול בית העם, פחות או יותר, הבית שלו לא שרד לצערנו, ומגיעים אליו הביתה והוא אומר, תשמעו, אני לא יכול לעזור לכם, אין לי מספיק נשק. והם אומרים, אבל אנחנו יישוב ייצוגי בדרום, הכי דרומיים, לבד, רחוקים, ייקח שעות עד שתבואו לעזור, אם תוכלו, תנו לנו נשק לפחות. הוא אומר, אין לי מה לתת, הכל כבר הוקצה, ומה ששלחתי לחולדה מסביר שגם היא טיפול, ולכם לא נשאר ואין לי. ואז הם חוזרים לפה בפחי נפש, ושוב ישיבה עם ישראלי, והוא אומר להם, אנחנו נלחם במה שיש, ולצורך העניין אנחנו, כיוון שזה אמור להיות בתוך יום יומיים, אנחנו כבר נעבור לגור כולנו במבנה אחד, זה המבנה. אני מצטער על האיכות של ההורדה מהאינטרנט. הבית הזה הוא כבר לא קיים. אפשר פה גם? כן. גם למקומות הגדולים. הבית הזה רואים שהוא בעצם מבנה של משק חקלאי, של המשק עצמו, לא של המגורים, והוא רפת. ב-
באר טוביה כבר אז, כאן אני מניח גידלו יונים, תראו את הקיר עם החורים הקטנים האלה, כמו שהערבים היו עושים. כי אני קורא בתוך הארכיון של באר טוביה סיפור כזה, תכף תחזור, אני עשיתי סוגריים, כן? עצרנו רגע בטרגדיה וחזרנו רגע לחיי היומיום בבאר טוביה. אני מספר לאחד כמה משפחות שרדו את 29 וחוזרות לגור בבאר טוביה, המושב שקם קצת ממזרח. ואז אחד המשפחות מספרת לארכיונאית על העוני העצום שהיה במושבה, והם אומרים שהיינו יום יום יוצאים לחלוב את הפרות, הכל היה נמכר החוצה לרחובות לשלוח כדי שיהיה קצת כסף, אבל פעם בשבוע היינו מקבלים כוס חלב. ומספר הנכד של אותו בחור של המקרה הזה שיום אחד הוא הלך, לי נדמה שזה דומה מדי לסיפור ערבי שסיפרתי פעם, והלכתי עם הקד הביתה כדי שיהיה לנו באמת ארוחה מעניינת, כי ככה אכלנו רק לחם עם בצל, וזו הייתה חגיגה גדולה היום של החלב. וביום שישי ושבת היינו אוכלים קצת בשר, תכף נגיע לבשר, ובגללו הגעתי לסוגריים הזה. אז הבחור מספר, פגעתי ברגל באבן והתהפכתי והקד כולו נשפך, ובאותו יום גם נבר אכלנו רק בצל, וזה מה שהיה כי לא היה לנו שום אלטרנטיבה, וגם קיבלתי מכות נאמנות מן ההורים. זה מזכיר לכם אגדה שסיפרתי על שייח עלי, שייח עלי עם השמנת, כן, זה נשמע לי מושפע. כמו שאומרים במדרשים, יש אגדות עם שמשוטטות, עוברות בין עמים ומקבלות לבוש חדש. טוב, נחזור לענייננו. עכשיו רגע, ואמרנו למה נזכרתי? בגלל החורים האלה שנראה לי שהם גידלו יונים. ובכן, מה הבשר שהיו אוכלים פה בדיאטה? היו מגדלים יונים ואוכלים לשבת יונים. זה היה השיא, העושר הקולינרי שהיה במקום הזה. ובכן, הדוקטור ישראלי מכנס את כולם כאן, יש כמה קני רובים לא רבים שמציצים מהחלונות בהגנה היקפית, והם מתכוננים לרע ביותר. ואכן הרע מגיע, ומגיחים אליהם הערביים מקסטינה ובכלל מכל הסביבה פה, מקיפים אותם בפזעה, במין התקהלות המונים שעולה על המקום, והם יודעים שאין להם הרבה סיכוי. אנשים מתחננות לרופא, תן לנו תרופות רעל, שאנחנו ברגע שהם יגיעו ממש קרוב אנחנו נתאבד, אנחנו לא ניתן לערבים לעולל לנו שום דבר. ואז הוא מבטיח להם, לנשים, שכבודכם כל כך חשוב לנו, ואנחנו שומרים כדור אחד לסוף. במקרה ויאכלו כל הקיצין, אנחנו נראה בכם. ולא, וכבודכם לא יחולל. עד כך זה הגיע, ואני לא יודע אם הוא עשה את זה בסוף, כן או לא, כנראה לא. בכל אופן, כיוון שרוב היישוב יצא ממה שקרה להם בשלום, הערבים תקפו, אבל הם התחילו בעיקר להתעסק עם ביזה ושריפה. ועזבו את המגינים בפנים, אבל הדוקטור היה בחוץ, והוא ועוד חבר אחד של המושבה, שניהם ההרוגים היחידים. הדוקטור חטף כדור בראש, ככל הנראה ידעו מי הוא וירו בו. בכל זאת זה נראה ירי מכוון, ומישהו חטף כדור באקראי ממש ליד הרפת, הם שניהם שנהרגו. כל היתר הצליחו בסופו של דבר לצאת מכאן ולהתפנות. המשבר הנפשי היה מאוד מאוד גדול, האי אמון עם הערבים היה יותר מדי גדול, והם לא רצו לחזור לפה גם לאחר תקופה, וככה בא בעצם הקץ על מפעלה של המושבה שהחל ב-1800, פה כתוב 87 כנראה, יש שאומרים 88, כי זה בדיוק חודש תשרי, תמיד יש לנו את הבלגן בלפענח, עם התאריך המקורי שלי הוא עברי, לאיזה שנה נוצרית זה נפל, כן? כי השנה העברית חוצה את השנה הנוצרית לשנה הבאה, אז הרבה פעמים טועים בזה. המקור שבידי אומר 88, ופה נראה לי שכתוב 87. בכל אופן, זה משהו כמו 40 שנה המושבה הזאת הייתה קיימת, ומספרים שמי שחזר בכל זאת לראות מה קרה למושבה, עדיין היו פה כמה רפתות וכמה בתים מנותצים, הרוסים לגמרי, דומה למה שקרה לחוות חולדה, ישרת הצילומים שפעם הראיתי, ואז להפתעתם, אותו זה שסיפר על העוני הגדול מספר על זה שפתאום מצאו שתי סוסות מוכרות עומדות ליד הבתים. מסתבר ש... וזה גם מזכיר לי מדרש של חז"ל, האגדה, הסיפור שלהם אומר, והוא מופיע בארכיון של היישוב, שהערבים בתוך הביזה לקחו כמובן גם את בהמות המסע ואת הסוסי רכיבה, שהיו אז דבר עובר לסוחר, היה לזה צורך.
וכנראה לבית דרס, והסוסות האלה נעלמו. הסוסות האלה היו ידועות מכיוון שהם נסעו, זו הייתה משפחת מייסדים של המושבה, ולכן לאחד קראו באר ולשני קראו טוביה, ושתי נעלמו. וכשהם חזרו, אמרתי, חלק מהמשפחות, רק להסתכל מה קרה, אולי יש רכוש, פגשו את הסוסות עומדות בתוך הבתים ומחכות להם. חזרו הביתה. זה מזכיר לכם אולי את את האתון, לא? יעשי שופי הביתה. לא, אבל את האתון, של מי? של רבי? בלעם. לא, לא מתנה. רבי יאיר. האתון ששומר את מצוות. רבי יאיר. כן. בן יאיר. נכון. האתון של בן יאיר, שהשודדים לקחו אותה, והיא מררה להם את החיים, לא רצתה לאכול, הלכה להתפגר במערה, שהם חיכו שלא יחפשו כבר אותה ויקחו אותה. ואז החזירו אותה לרבי יהושע, כי היא אכלה כל הזמן, לא רק שהיא אכלה כשר, היא אפילו היה חיכלה שיאסרו את החיטים, ורק אז היא הייתה אוכלת. פנחס בן יאיר. פנחס בן יאיר, נכון. נראה לי שזה מושפע גם פה, אבל זה כבר בצד המחקרי של חקר האגדות האורבניות. עכשיו אני אקרא את זה. עכשיו הלוח פה, מה נשאר מהמושבה? אמרנו כמה בתים, עם הזמן הם נהרסו והקימו על זה את המפעל. למעשה בשלב ראשון קם פה בסיס בריטי. קם פה בסיס בריטי, ושריד למושבה הוא מתקן מים שיש כאלה שקוראים לו המקווה, אבל הוא נראה כמו בריכה, בריכת הגירה, אולי להשקיית הסוסים, להשקיית הפרדס שהיה פה מסביב, אינני יודע, אבל זה השריד היחיד שכיום קיים מן המושבה באר טוביה, אמרנו נוסעת 88, נסכים על זה, והסתיים במוראות תרפת, אוגוסט 29, כן? פרק זמן קצר לאחר מכן, בראשית שנות ה-30, יש ביקוש להתיישבות בארץ ושוב מסתובבים הרבה גרעינים, ובסופו של דבר יוחלט, אחרי הרבה מאמצים, שיוצאי הגליל, בעיקר מאזור תל חי, שיש להם גם הכשרה חקלאית וגם יודעים להתעסק עם מרעה, מאגודת הרועה שישבו עם אלכסנדר זייד באזור טבעון וכדומה, הם זכו בכלל קשרים שלהם וכדומה עם היישוב, שיתנו להם להתיישב פה מחדש, והם מייסדים את המושב כאן מחדש, ועל זה נשמע בהמשך. אני רוצה לסיים במה ששאלו אותי פה כרגע, וזה שבשנות ה-40 ישב בתוך המושב הזה המחודש אדם שקרא לעצמו סטאבי, שמו המקורי סטאבסקי, משה סטאבי. והוא גם ידוע בפעילות הביטחונית שלו וכדומה, והוא כתב מה שקרוי וזכה לפרסום בדבר ובכל הארץ כזיכרון לתרפת, היו מספרים על זה, וכתב פה אמא שנקראת לאחותי באר טוביה, שהייתה פעם מאוד מאוד מפורסמת, והיום היא נעלמה ולא יודעים עליה כמעט. מצאתי אותה בארכיון של באר טוביה. קצת קשה לקרוא, תשנסו ברש לשמוע, זה לא ארוך במיוחד, זה עמוד אחד, אני אקרא את זה יחסית מהר. על מה הוא כותב? הוא כותב על הסונה של באר טוביה, כן? הוא כותב על מה שקרה פה בתרפת, ולמה ירדנו, ומה. והוא כותב את זה באיזושהי השפעה, כמו שיש לנו את מגילת איכה, משהו בסגנון של קינה. הפואמה הזאת, סגנון של קינה, עם תקווה לגאולה. בכל זאת, אנחנו כבר בשנות 40, ויש די הרבה יישובים יהודיים מחדש. ראשון באתי בגבולותייך וראיתיך בחרפתך, אחותי הנידחת והנכלמה באר טוביה. אבל שחותי לארץ והשפלתי ראש ונעלמתי דום, וברכת שלום הבאתי לך מבנייך, כי אמרנו שהם נפוצו, הם כבר לא חזרו. מגדרה, מרחובות, מאקרון ומתל אביב, אשר לשם הייתה עליהם יד הגורל להגלותם. ואת זכרך יזכור ואת מחובייך יזכורו, ואת מחובייך יכאבו, כמוך כמוהם שוטטים דם, ושלום יישאו לך אחותי הנכלמה והמושקה. ראשון הייתי אשר לעיניו נגלית בכל החרפה ובחורבנך, מקצה עד קצה, מבית האלוהים השרוף, זה בית הכנסת, ועד לרפת הארוסה, מהספרים הגחויים שהתגלגלו תחת רגלי מסנייך, ועד הממגורות המנוטצות, ומהמסגרות המחוספות אשר לחלונות ולדלתות, ועד לקרעים קרעים של גבילים של ספר תורה שמתגוללים ברחוב. משרידי הקיר עליו השלט דוקטור ישראלי, ועד החלל אשר לא נגבר ימים עשרה ימים, תכף נדבר על זה עוד פעם. והוא נפל קורבן באהבתו את האדם בין חייתו טרף, זה הערבים, מממגורות הגורן אשר רפצו כמו שלמות באפרן וזעקו זעקת כללה השמיימה על הברכה שנכזבה,
ועל השבילים של הטירס והדורה והחמניות ששפוכים ברחובות, ומהבהמות הגולות אשר מרפת אויב וצר עד יציאת נשמתן גאו מרוב געגועים אליי חזרה למושבה, ועד בנייך הגולים גוללים בבית, העם אשר ברחובות ללא קר וללא כותונת להם וללא בית. ומהבהמות אשר פשטו צווארה למאכלת התגוללו שחוטות על פני דרכים, ועד בנייך גיבורייך ששמרו על כבוד אישה וטף והגדילו את שמך ברבים. ומפגר הסוסים שהתגולל בירקדי רחוב עד שלט המחסן הגדול אשר התנוסס במחאה אלי על ואת זעקתך העלה השמיימה. ומגוף המת אשר נקרח בכבילי תורה ועלה באש עד הנוצות הצחורות שהתעופפו על פני החורבן. זה מהקרים, מה שהיה מקובל לעשות קרים מנוצות וסמיכות. הכל פה מלא, מלא מהשריפה. תכף אני מסיים. ואת החורבן בכל האימה שלו ראיתי. אחותי הנחלמה והשוקה באר טוביה, לא רוחמה. לארץ שחותי, השפלתי ראש, נעלמתי דום. ובעומדי על חורבותייך, זכרתי ימים ראשונים, בגלותך לי בחן פשטותך, כי רבה. יקטון בתייך, והעצים השונים ליד כל בית, בדל הבקר, לעת ערב, מעבר לכפר מזה, ומיעוט הצון מעבר לכפר מזה, ובשחור של הלחם, ובידי בנותייך שאפו, ידי בנייך שזרעו, פרי אדמתך דלת הברכה, ובפני תינקותייך המלוכלכות בחן. כי ילד לפני עגל לא ניכר בך, עגלה ראש שמחתך הייתה, עגלייך קראו שמות משמות החומש, ככה הם קראו לעגלים שלהם פה, לפרות, חווה ורחל ומרים, והשמות לעיזים, גילה ורינה וחדווה ודיצה, ואת בנייך למדת לחוף ראש, למען הרים שיבולת נשכחה. זאת אומרת, אין עושר, צריך לאסוף כל שיבולת ושיבולת מהרצפה. ופעמיהם תיקן בקצב עם קצב המחרשה, וליטות פנאי כלי עבודה נתת בידיהם, למלאכת העץ ומלאכת הברזל, או לתפירת נעליים, שזה היה סיפור ידוע של הסנדלר של באר טוביה, ואת לחם העניים עם הזית הירוק והבצל המר, עם טקט לחכם. וכן פשטותך ראיתיך, ועד ליבי נגעת ורחמך, ואשור גורלי בגורלך עד אחרון יומי, ותהי שמחתך לי שמחתך, ויהיה פה לתת לך. והוא חזר והתיישב פה באר טוביה. זה אותו משה סתיו עם הפואמה הידועה. טוב, זהו, מבחינתי, כן, נשאר פה הסיפור של מה קרה עם ההרוגים. האחרים, איכשהו, מה שעצר בעצם את הערבים מלחלות את הרצחנות שלהם עד תום, והציל את שאר האנשים, זה המעורבות של הבריטים. הם ישבו בשקט בשקט, והבריטים ראו כל דבר. הייתה להם פה משטרה כאן קרוב, תכף אנחנו נראה אותם במהלך היום. משטרת בטני, משטרת רוכבים, והיה להם פה נציגות גם של רוכבים בתוך היישוב, והיה להם בקסטינה, מחנה, והם ידעו מה קורה. אבל הם לא התערבו כמה שעות, ולפתע, ברגע שכבר היה נדמה שקלו כל הקיצין, והיישוב ייפול, כולל כל האנשים שלו, הופיע מלמעלה מטוס שהגיע משדה התעופה רמלה. סיפרתי בזמנו בנען על זה שהטייסת הבריטית של רמלה עסקה גם במאורעות בהשלטת שלטון בריטי. אז זה מאורעות 29, ב-36 זה בא לידי ביטוי רציני. ממש הפצצות על השומרון, על כפרים, הפצצה על ראש העין, משמעותית, שעצרה שם את ההתקוממות. המטוס הזה הגיע לפה, עשה סיבוב, ירק קצת לשדות, כל הערבים עלו על הסוסים שלהם, נעלמו, כמו שבאו, תוך דקות. באו הבריטים, אז הגיעו לפה השוטרים, הסתכלו מה קרה, הראו להם שני הרוגים, אמרו טוב, נטפל קודם כל בכם, העלו אותם על רכב והביאו אותם צפונה לגדרה. יאללה, תלכו, ושם הוריד אותם, תעשו מה שאתם רוצים. לא נתנו להם לאסוף מהדברים שלהם, שום דבר, הכל תוך כמה דקות. טוב, מה הם אמיתיים? אנחנו עוסקים בחיים. זה סיפור שהיה אז נורמה אצל הבריטים. כי אם תגידו שכאן היה מקרה, לא, גם אותו דבר היה לצ'יזיק. אפרים צ'יזיק, שהיה מפקד החווה בחולדה, והערבים תקפו שם, ובסופו של דבר הוא היחיד שנהרג שם. הבריטים השאירו אותו, המשוריין המשטרתי הבריטי פינה את חוות חולדה לרחובות, והשאיר שצ'יזיק שרחו בחוץ, והערבים באו ושרפו אותו. ואחרי בערך, נדמה לי, 14 יום או משהו כזה, אחותו הגיעה עם עוד כמה אנשים,
והסיעו את שרידי הגופה שלו השרופה, זה לא כאן, זה בחולדה, וקברו אותו במקום, בגלל זה הוא קבור במקום, בתוך הסדרת וושינגטוניות של, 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 של יער חולדה, יער הרצל. אותו דבר כאן, כאן דוקטור ישראלי שכב 11 ימים כשהערבים מתעללים בו, ולא נתנו לאף אחד לגשת לפה, לא הבריטים ולא הם, אף אחד. ורק אחרי 11 ימים שמעתי שחזרו וראו מה קרה פה וראו את הסוסות, אז גאלו אותו והביאו אותו לקבר ישראל. ישראלי ואת האיש השני שאני לא יודע את שמו. וישראל איפה קבור הדוקטור? אני לא יודע איפה הוא קבור. הדוקטור? כן, הדוקטור. לא יודע איפה הוא קבור? אני לא אמרתי שלא יודע, אני לא יודע. צריך לשאול בארכיון. לא יודע, לא יודע. אני מניח שהביא אותם מקבורה או בגדרה או ברחובות, אני מניח. לפי מה שאתה אומר, מאורעות תרפ"ט היה מאורגן בקנה מידה ארצי, לא סתם. בוודאי, מה זאת אומרת? ספונטני כזה, יצבירו אותנו. לא, זה התחיל, ודאי, זה התחיל בירושלים, עבר לחברון, אחר כך עבר לעוד יישובים, זה פשט על כל הארץ. בתל אביב, אבו כביר, בעוד מקומות. ודאי, זה הפך להיות, זה היה התעוררות לאומית כלל ארצית, שהמופתי ארגן אותה. יכול להיות שיש איזה משהו שהם ראו בזה פגיעה כמו היום בהר הבית, הם מבחינתם הכותל הוא הר הבית, ככה הם טוענים. זה אל מובארק. זה היום, היום. אז זה לא היה. אז ולא, זה התחילה. זה סמטת, איך קראו לו? ברק? בורק. בורק, זה סמטת אל בורק. בעיניהם זהו, שם הוא קשר, הם מראים מקום שהוא קשר, את המשהו מעין סוס שהיה לו. מה? בגלל זה הם זרקו זבל כל השנים. נכון. והם אמרו, מבחינתם פה לא יהיה בית כנסת בחיים, יהודים לא יקבלו פה נוכחות של בית כנסת, הם רוצים, הטורקים נתנו להם להתפלל ליד הקיר, להתפלל בסדר, ספורדי, ככה, קטן, הרי סמטה קטנה, בית כנסת לא, מושבים לא, תקיעת שופר לא. ואז התחיל הסיפור עם האצל, אז במידה מסוימת הם אומרים שזה ההתגרות. טוב, לא ניקוח דבר עצב בעצב, אז זהו, מכאן מדמי חיי, כמו שאתם רואים את כל הפעילות מסביב, באר טוביה השתקמה. בתוך כמה שנים, כמו שאמרתי, חזרו גרעינים, בסופו של דבר גרעין של הרועים ויוצאי תל חי והשומר, הקימו מחדש את המושב. וזה המושב שקיים לתפארת עד היום, אחד המושבים המוצלחים ביותר בארץ, מתבסס הרבה מאוד על חלב, על פרות, וכתוצאה מזה הם היו זקוקים, הם צברו המון ידע בנושא של האבסת פרות, בנושא של מזון, כי בחורף אין כל כך ירוק וזה, ואז למדו איך להאכיל אותם בחציר ובתחמיצים וכל זה, הם בעלי ידע עצום, ולכן יש להם את מפעל התערובות אולי הגדול ביותר בארץ, או השני אחרי חדרה, אחרי... אמבר. כן, שם אמבר. בחדרה מול גן שמואל. אמבר, כן. אמבר. יכול להיות שהם יותר גדולים, אני לא יודע, אבל בכל אופן זה מהמפעלים הבולטים בארץ, עם הספקה לכל הרפתות של הדרום ויותר מזה. הערה קטנה, בקשר למפעל, זה לא מפעל תערובות, זה מפעל מזון שמטפל בכל סוגי המזון לבקר, מה שמפעלים מצליחים לעשות. אין לי מושג מה אתה אומר, תסביר. מה זה? אני אומר שהם מספקים חציר ותחמיץ ותערובות. הם גם מגדלים פה את ה... לא, הם מספים, מספים. המפעל הכי נראה כאילו נוגע. אבל זה לא מפעל תערובת. אתה רק ענו אותו. לא, היה בקריית מלאכי. אבל אולי בהתחלה היה פה. הורוויץ יש לטוב שם. נכון. אבל זה נותן לספור. איפה יש מפעל תערובת? הכי קרוב פה? אז יש פה, לא יודע, אני באמת בהזדמנות לקפוץ לראות. היה באשדוד, וסגרו אותו, הביאו אותו שם. בקביעת הכתוב שקרו, אבל מתי קברו אותו? המושב חזר אחרי כמה שנים. היה, סגרו אותו. פשוט עשו קבר והשאירו אותו פה? ובגללו בית הקברות שם. מה שאומר החבר שוויקיפדיה אומרת שהדוקטור ישראלי קבור בבאר טוביה אחרי שהם עזבו אותה, השאירו, קברו אותו כשחזרו אחרי כמה ימים, קברו אותו פה, ומזה בעצם צמח בית הקברות. ישראל, לא יודע. מאיפה עליי? בחוץ לארץ, ברוסיה. יש כאלו שלא... בצרפת, אבל לא היה רוסי. טוב, רבותיי, אנחנו נצא בזהירות, הם רואים שוב את המשאיות והטרקטורים. איפה נוסעים, אבל תסביר כבר. אנחנו, אני אצלצל עכשיו לארכיונאית. מבחינת ההפרשה של מקורות כספיים שלהם, גם בשנים הקשות, להקים גם מוסדות תרבות. בנען שהיינו, ראינו שם דברים נפלאים. עד כדי אמפי, אותו דבר בקיבוץ דליה. ביישובים כולם היה להם בתי עם, להופעות ולהרצאות, בכל מקום, בעין חרוד, תיאטרון וכדומה וכדומה, ופשוט דבר שצריך פעם להעביר עליו איזשהו דגש, כי זה לא דבר קל.
מעבר ללחם, דאגו גם לרוח. אנחנו כרגע נמצאים, אם נדבר עדיין בהקשר היותר טרגי שבו סיימנו בעניין המושבה, אז אמנם אנחנו קופצים קצת קדימה, אבל גם לאורך כל השנים, כי הרי מה שעומד מאחוריי זוהי אנדרטה לזכרם של הבנים, אבל היא עוסקת דווקא בעניין של החרדה שלהם והדאגה האמאית לבן שמתגייס למען העם, ולא חלילה על מותו, אלא ברגע הפרידה ממנו כשהוא יוצא לשירות ללאום. וזה בעצם, באר טוביה הוא אחד מהכוחות החזקים, הרגליים החזקות, לא רק הקיבוצים ולא רק גם אנשי רחובות ועוד מקומות של מושבות וגם בעיר, אבל הרבה מאוד בהתיישבות העובדת כמובן, ובאר טוביה היא מהמובילות בנושא הביטחוני. באר טוביה לא סתם הגדוד, גדוד 53 של גבעתי, בוחר בבאר טוביה כמקום שבו הוא יישב, כי יצחק פונדק, המפקד של הגדוד, אותו יצחק שאתם זוכרים מה מיוחד בו? א', הוא הגיע עד גיל 104 ונפטר לא מזמן לקבור בניצנים, שהייתה פצע פתוח של הגדוד שלו במשך כל עשרות השנים. מי שיודע יודע על מה אני מדבר, מה הפצע. הוא מתנצל לך עליו. כן, כן, נכון. כן, אז הוא ציווה ביצחק פונדק זה שהוא אלוף בצה"ל, אבל ממתי הוא אלוף? מגיל 90 ומשהו. גיל 100. גיל 100, איזה גיל משהו, קבל מבני גנץ הוא קבל את זה. נכון. אז אותו יצחק פונדק היה תושב באר טוביה. הוא הגיע לבאר טוביה ובנה פה את ביתו, וקיבל גם, עזרו לו לבנות בית משוריין יותר, חזק, ששימש גם לתפקידים ביטחוניים, היה אחראי על הביטחון פה באזור, אבל הוא החליף כבר מישהו אחר שקדם לו. אם אנחנו, והוא יוצא השומר, הוא קשור לארגוני השומר בהתנחלות המאוחרת יותר, אברהם, הוא כמו השם של הארכיאולוג, אברהם נגב, והוא תושב באר טוביה גם כן, מהוותיקים, ואברהם נגב היה אחראי בעצם הגנה בעירה, כל האזור. הגליל פה, באזור של רחובות ודרומה, שזה, שקרויה הייתה נפת גבעתי. ולימים החטיבה שהיא קמה לקחה את השם הזה, וכל השם הזה כרוך גם לאיש הביטחון גבעתי, שהיה כינוי בעצם של המח"ט הראשון, שמעון אבידן, שהוא בכלל איש צפוני, הוא מרמת מנשה, מקיבוץ... אין השופט, כן, הוא שמוצניק. אז נחזור לעניין, פה צמחו אנשי ביטחון מובהקים, שהיו קשורים בפעולות כאלה ואחרות של השי, וגם בביטחון שוטף, בכוח המגן, שמר על היישובים סמוכים שמסביב, שמר על הדרכים, שמר על זה, על האפשרויות שאפשר יהיה לשווק חלב ולקבל תשומות של מזון ועל חיי היום-יום. אז באר טוביה הייתה מובילה בזה. באר טוביה, למזלה הטוב, אף פעם לא נפלה, להוציא העניין של 29, כן? אבל מאז שהיא מושב, בשנות ה-30 שהיא קמה מחדש, הפולש המצרי ולא הפלסטינאים הערבים של הסביבה, אחד לא הצליח באמת לפגוע בה, אבל כמו שתראו גם פה ביצור, אז אפשר היה לוותר על הביצור בכניסה, כי בעצם נזכרנו שפה יש ביצור, תראו בקצה פה ביצור שצופה דרומה, מה יש לנו פה ממש מדרום, כשהעצים היו נמוכים אפשר היה לראות, פר ערבי, לא, בית הרס היה קצת יותר ימינה לכיוון מפעל המזון, כאן היה סוואפיר השמאלי, ממש כאן 2 קילומטר, בית הרס 4 קילומטר, בית הרס היה האויב האמיתי, כפר מאוד עוין, ומשמאל, שהיום קריית מלאכי, קסטינה, אז היישוב, ומצפון בת עני, גם כן חורשי רעות לא קטנים, שמחלקים לשני יישובים, והיו עוד, אבל אלה הקרובים ביותר שיצרו חגורת חנק די גדולה על היישוב, אבל הם ידעו להתגונן מפניהם, חלק בדרכי שלום וחלק בדרכי מלחמה, כמו שהם ידעו. אז כולם פה שלטו בערבית על בוריה וידעו לחיות איתם בטוב וברע, והבינו היטב את המצב, ובסופו של דבר הסתייע שהם לא נפלו. אז אמרתי, עניין הביטחון ולתת ללאום הוא סמל רציני פה בתוך באר טוביה, עד שקראו לפה את האומן המפורסם באנדרטאות, שגם עשה את האנדרטה של מגילת האש בכיסלון, וגם עשה בנגבה, ועוד, וזה רפופו, והוא עשה את הפסל הזה. ברוח התקופה הפסלים הם מאוד יחסים מדויקים, מבטאים עוצמות ורגשות,
כמו שהיה מקובל בעיקר ברוסיה הקומוניסטית, כן, זה השפיע מאוד מאוד על הסקולות התרבותיות פה בארץ, אומנותיות, ואנחנו רואים פה באמא חרדה נפרדת לשלום מהבן שלה, אתם רואים שיש לו כבר כלי נשק ביד, שיוצא לשירות סטן, כן, יוצא לשירות צבאי, ואללה למעשה ובחרו לראות פה דווקא את המוטיב של יציאה לעזרה לזולת, לעזרה הלאומית, ולא את עניין השכול, אבל זה למעשה חלק מהמכלול של יד לבנים של באר טוביה, הוא בעצם זיכרון לבנים. מה עוד יש לנו לומר? פה קוראים לימים באר טוביה שהייתה חילונית קולה, כמו שעבר על כמעט כל הקיבוצים והמושבים, במושבים זה קרה עוד קודם, החלה לחזור למסורת. והיה צורך למניין איזשהו מקום, ואחרי לחצים הוסב להם המבנה הזה, והיום זהו מבנה בית הכנסת של באר טוביה. בהתחלה היותר מבוגרים הלכו, דורות ההורים שלהם, של המייסדים, כן? ואחר כך כבר יותר, והיום מתקיימים פה ברמי טקסי בני מצווה וכדומה וכדומה, וזה דבר חשוב. עכשיו יש לנו פה, אנחנו ניגש אולי מאחורי המבנה, יש שם איזשהו בלוק בטון מוזר, נראה מה אתם תאמרו עליו, מה זה? ראיתם כבר? פה, פה ליד המבנה, אני לא זוכר לגמרי. זה הסליק. מה שאתם רואים פה זה בעצם בטונדה. בטונדה מוזרה, מה היא עושה פה? היא חלק, לא שומעים נדמה לי. אתם שומעים? היא חלק מההיסטוריה הביטחונית של באר טוביה, בכלל של ארץ ישראל, כי בכל נקודת יישוב, בין עירונית ובוודאי כפרית, התקינו נקודות הטמנה והסלקה, אחבאה של כלי נשק ותחמושת, וגם באר טוביה לא שונה מכולם, ישנו בכל הקיבוצים וגם בערים, במושבות, באר טוביה היו שניים שלושה שכאלה, זה סליק, זאת אומרת יצקו בטון ובפנים דרך פתח מסוים היה אפשר להגיע ולהטמין בפנים נשק. הסליק הזה היה טמון כחלק שנראה כמו יחידה של ביוב, של שירותי ביוב. יש שם בציור, מתחת לאדמה. וזה היה מתחת לתא השירותים של האולם המקורי של בית העם של באר טוביה. אלא שעוד כשהבריטים היו בארץ, יום אחד נכנס נער שובב לשירותים, והוא היה חכמולוג גדול, והוא מצא שמהשירותים משהו מוזר יש שם, והוא התחיל לחטט, והוא מצא את הפתח שמשם מהשירותים יורדים לתוך הסליק. ברגע שהמאז ידע שכבר יודעים, שברמה של ילד יודע את הסוד, החליטו שאין מה לעשות, לא ניקח את הסיכון, הבריטים עוד מסתובבים בארץ, והנשק אנחנו זקוקים לו, מים יחרימו אותו, וגם העונשים, ואז הולכים ומוציאים, ואז מוציאים את כל קני הנשק, משאירים את הסליק ריק, בטענה שהם, ועם סיפור, כיסוי, שהוא נראה כמו בור ספיגה. כן, בור רקב של ביוב, של כפי שהיה מקובל בזמנו, ספטינג, קשור לספטינג, ולכן זה לא יורר יותר מדי חשד, ואת הנשק הסליקו במקום אחר, היה להם עוד סליקים. כעבור רק שנייה, ששיפצו את האולם, כמו שאתם רואים, הוא מחודש, לפני איזה 20 שנה או משהו כזה, שיפצו אותו, עלו פתאום ושכחו מהסיפור. תוך כדי השיפוץ אמרו, נזיז את השירותים מהמקום, הם מפריעים לנו, ונשים אותם במקום אחר, נחדש אותם, ואז פתאום גילו את הדבר הזה, שהזיזו אותם, גילו מתחת את הדבר הזה, הסקנים זכו את הסיפור, אבל כולם אמרו מי צריך את זה, בשנים ההם, כמו שאתם יודעים, כמו שרחובות הרסה כמעט את כל הבתים ההיסטוריים שלה, ותל אביב גם, לא מעט גם כן, אז לקחו את הדבר הזה, וכמו שאתם מבינים, עם ההריסות של חלק מבית העם הישן, שהיום בטח לא היו מרשים להרוס אותו, היום היו מורים לשמר אותו, לקחו הכל עם הטרקטור על עגלה,
נסו שני קילומטר צפונה למקום שנגיע בהמשך הטיול, יער הזריקם, ופשוט הפכו את העגלה כדרך הפיראטים עם כל הבטונים וכל זה, וזרקו את זה שם. ומטיילים שלה שבדומה לנו עד לפני כמה שנים כל הזמן שאלו את עצמם מה הדבר הזה, עד שמישהו פיצח את העניין ושם נקודה עגולה בעמוד ענן שהסליק של באר טוביה מצוי ביער הזריקם, וככה הוא חזר לתודעה של אנשי באר טוביה שהם עשו וחידשו פה את כל הכיכר מחדש וכדומה, והתחילו, הגיעו שנים טובות יותר שיש יותר כסף, אז התחילו להתייחס גם לדברים כאלה, להיסטוריה ולא רק לאוכל הארוחה הקרובה מתחת לאף. אז שלחו טרקטור לשם מחדש, העמיסו את זה, הביאו את זה וקבעו את זה כאנדרטה לדורות, שהילדים ידעו מה עברנו פה בימי הבריטים ואיך גם אנחנו היינו חלק מהמאמץ הלאומי. אז הנה לכם איך שאנחנו הולכים בין ביוב לבין נשק לבין שכול לבין זה, הכל מתערבב במאבק אחד לחיים בעצם, לחיים ולביטחון. לגבי נשק צריך להבין, היה פה הגנה בישראל, נכון? אבל הנשק לא שייך להגנה, כל יישוב קונה לעצמו את הנשק. זאת אומרת, אם הלכו לכבוש את נבי יושע, הם מוספים כסף, סליחה, הם מתארגנים למבצע, הם מוספים את הכלי נשק מהקיבוצים, ואחר כך הם צריכים להחזיר את זה. זאת אומרת, לא היה משאילים את זה, הם שואלים את זה. הם שואלים את זה. נכון, חותמים. אז קיבוץ עשיר היה לו יותר נשקים. כן. לא כל כך עשיר, לא מקושר פוליטית. וזה בדיוק הזכרנו את ניצנים. הזכרנו את ניצנים. זה הסיפור של ניצנים, חסרת קשרים של ממש, כי מי שהגורם המיישב שלה זה העובד הציוני, שזה סוג של ליברלים, פרוגרסיביים, הדברים האלה שהיו בזמנו. הם לא היו מקושרים ולא היו מקובלים על אנשי מפ"ם ואחדות העבודה. והדירו אותם, ועד כדי סכנת נפשות. וזה נגמר, ומשמר הירדן שהיה מקורב לאצל. ואני לא יודע אם הפקירו לגמרי, אבל לא שמו אותם אף פעם בראש סדרי עדיפויות. ופונדק שישב פה, עכשיו אני אזכיר, לקשור את הנקודה הזאת. אמרנו שבתוך המפעל, המפעל עצמו, תכף נגיע לקצה עוד פעם. אני פה נמצא ארכיון, קיוויתי שהגברת חנה תשתחרר מהטקס ותצא לפתוח לנו את הארכיון. אבל היא לא... מה יש בארכיון של החיון? היא לא מגיבה. היא לא, היא עדיין עסוקה עם המבוגרים של היישוב. היא הלכה לפתוח פעולה אחת. היא הלכה? אני צלצלתי אליה, היא לא ענתה לי. אמרה שהיא הולכת לפתוח פעולה. אז רגע, אז אנחנו נגיע, אני אצלצל אליה תכף עוד מעט. ואם כן, אז טוב שחזרנו למרכז היישוב. ואם לא, אנחנו חוזרים עוד פעם לאזור של המפעל תערובות, משתי סיבות. העיקרית, לצפות על מסלולי שדה התעופה שצמודים שם לגדר, שהם עטפופים באפופים בהרבה אי-סבייה, קצת שקצת לראות, אבל תאמינו לי, במפות תראו שהדרכים שם, מין דרכים ישרות לגמרי כסרגל מצטלבות, שזה סימן לשדה תעופה, מנדטורי, ואפילו קדם לו, אפילו עדיין מימים של הגרמנים, שמלחמת העולם הראשונה, שמפה לג'וליס היה להם כמה שדות תעופה. ונשמע את הסיפור של באר טוביה והמבצע שבו צהל הביא משם נשק, צהל הצעיר בעצם, אפילו עוד לא צהל, ומבצע להבאת נשק שבזכותו אפשר להגיד ירושלים לא התמוטטה. הכל קרה פה, מפה הפתח התקווה נפתח, ואם אפשר יהיה לעבור איזושהי הרצאה קטרה של אשת הארכיון, זה היה הכי טוב במקום, נשמע קצת על המושב, על המושבה, נראה קצת תמונות שם שיש להם, אבל אני צריך למצוא אותה, והיא כל הזמן לא יוצאת משם מהטקס. יש טקס של המבוגרים של באר טוביה לט"ו בשבט באיחור. אה, כן, אסתי הזמינה אותי. אסתי יש את ימי. אה, אסתי נמצאת פה? כן, הזמינה אותי לזה. בתור סקנה או בתור אומה? בוא, אתה עזוב את הטיול שלו. לקנות? הם היו קונים. קונים? לא בצורה רשמית. עכשיו? היא שם בפנים. קונים, כמו שהעולם התחתון קונה היום נשק. היא אמרה לי, בוא לזה. איך בכל הכפרים הערבים יש מלא נשק היום? שים מגנט מעל כפר ערבי, לא משנה, בגליל, איזה פחק, יתרום לך נשק. לא, זה לא מצחיק, זה מפחיד. אני אכנס לדבר איתה רגע. היא לא? היא לא עונה. נוותר על זה? לא. רגע, זה לא המבנה הזה פה עם הגב? לא, זה עוד מהמטר. מה הבעיה? איזה סנג'ה? נוותר על זה? לא, תשנה את תקרה. טוב, אני אכנס ל... רגע, זה לא המבנה הזה פה? לא, זה עוד מהמטר. מה באמת הלכת? יש לנו רגליים. לא, אין בעיה ללכת ברגל, הבעיה שזה סגור. היא רוצה ש... אפשר להגיע לסיקולה. מישהו משהו? לא יודע, איך? היא אמרה שהיא פותחת לנו? לא מבוגרת.
לנו? עבורנו? בוא נלך לפתחות, בוא ניכנס לזה. שיתנו להיכנס לעבוד. אני באה משמחה לשמחה. אנחנו עשינו פעילות. אני מבקש לדבר, בבקשה. בני המצווה שלנו לוקחים על עצמם כל שנה משימות שמתפרסות על שנה. והם עשו סדר ט"ו בשבט, שאנחנו עשינו את זה יחד עם הקרן הקיימת, ובעזרתה של קרן הקיימת עשינו את זה עכשיו לאוכלוסייה הבוגרת, עם ממש הרבה כוסות וכהלכתו, היה מאוד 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 יפה. טוב, אני שמחה לארח אתכם ברחל וברטוביה. שמי חנה, אני לא דור בברטוביה, אני נשואה למישהו בן ברטוביה, שהוריו היו מהייקים שהגיעו לברטוביה. עכשיו, אינני יודעת, בפרק זמן הקצר שיש לנו, אני לא יודעת על מה לשים את הדגשים, אבל אני קצת אתן לכם תמונה איפה אתם נמצאים. קודם כל, אנחנו, אתם נמצאים בארכיון, שאנחנו קוראים לו בית לזיכרון המורשת, כשהתפיסה שלנו הייתה ארכיון מוזיאלי. כי לפעמים תמונה טובה מ-10 מילים. אני רואה פה אוכלוסייה מאוד מאוד רבגונית, ואני לא יודעת מה לשים את הדגשים, אבל אני אתן לכם תמונה איך אתם נמצאים. ברטוביה עלתה על הקרקע, ברטוביה הראשונה, ב-1888. קבוצת יהודים מבסרביה, שאנשי הברון הגיעו אליה, הקבוצה הזאת קונה אדמות בברטוביה, משלמים בכספם את עבור הנחלה שהם קונים, והם באים לכאן, הם לא יודעים לאן הם באים. אני אומרת, 1888, תבלו בחשבון, שהיישוב הדרומי ביותר הייתה גדרה. זה היה היישוב הכי דרומי. 1882, קמות המושבות, גדרה ביניהם. עד אז, זה היישוב הדרומי ביותר. המושבה עולה ב-1888 לכלום. לאזור שנקרא אז קסטינה, הכפר הערבי שהיה כאן הגדול היה קסטינה, והיה סוואפיר שהיום זה שפיר. הם מגיעים לכאן, מגיעים בגלים. הראשונים יש לנו כאן, אנחנו קיימנו ב-1988 כנס צאצאי המושבה. כי הקשר עם המושבה, עם אלה שחוו את מאורעות תרפ"ט, ועזבו את המקום, ופונו מהמקום, ופוצו על ידי הנהגת הישוב. זאת אומרת, הציעו להם, אתם יכולים לקבל עבור האדמות שלכם את כספיכם. אלה שהסכימו, קנו אדמות ברחובות, קנו אדמות על יד הוד השרון, יש לנו שומעים כמה משפחות שם. חלקם הגיעו גם לאוסטרליה, שזה סיפור בפני עצמו. המקום היה חרב לחלוטין. הימים שהם אבל עוברים כאן, מ-1888 עד 1929, עד מאורעות תרפ"ט, היו ימים לא פשוטים. גם מבחינת היחסים עם ערביי האזור, גם מבחינה זאת שהם צריכים לקנות אצלם מים, וגם זה היה באמת סוף העולם, ממש סוף העולם. אי אפשר לתאר את הבדידות הזאת. יחד עם זה, רופין שמבקר במושבה, מכריז עליה כאן מושבה לדוגמה. כי היה בה הכל. הייתה בה אוכלוסייה חילונית, הייתה בה אוכלוסייה דתית, הייתה בה אוכלוסייה שעסקה בחקלאות, והיו כאלה שחיו מ... היה רופא. ישראלי. ישראלי. הוא היה הקורבן הראשון למאורעות תרפ"ט, כשהערבים הגיעו הנה. כל אנשי המושבה התכנסו בעורבה וחיכו לעזרה. הוא שומע מישהו שצועק הצילו, והוא יוצא והוא נרצח, אחריו יוצא עוד אחד לראות מה קרה, וגם הוא נרצח. שני הגברים הראשונים של חללים, של מאורעות, היו קברו של דוקטור ישראל. איפה הוא קבור היום? עדיין כאן,
עם משפחתו יש לנו קשר די הדוק. מה שמו הפרטי? מה זה עדיין? של דוקטור ישראלי? כן. זה ישראלי של כנרת? יש קשר? לא. חיים ישראלי. חיים ישראלי. חיים? כן. דוקטור ישראלי. זה מישהו אחר. בר ודר, זאת אשתו לידו. הבגדים שאתם רואים כאן, כשהיינו פה בכנס, שהיה כאן הכנס, הגיעו שלושת ילדיו, בן ושתי בנות, שאמרו לנו שיש להם מזוודה בבית, ובמזוודה מצאנו את הבגדים שהאישה הלכה ביום הטבח, וששלושת הילדים נתנו את זה לשימור, והם הביאו לנו גם את התיק שלו, שהוצאנו מתוכו את הדברים. הייתה בה מחברת, שאנחנו לפי המחברת יכולים להבין שאת השירותים הגדולים ביותר הוא נתן לערבי הסביבה, כי אוכלוסייה יהודית כמעט ולא הייתה. הקדשנו מקום למושב, לחדר הזה אנחנו קוראים ביוטוביה ממושבה למושב. מהעלייה לקרקע, עד משפחות שעברו כאן בגלים עד למאורעות תרפ"ט, כל כך מושבה מיוחדת היא הייתה, שבין הם הקימו כאן תזמורת. בכנס, באותו כנס, וכאן אני מוכן לספר לכם סיפור מאוד מרגש, באותו כנס שהיה ב-1998, עומדת אישה כבת 60 מול התמונה הזאת של התזמורת ואומרת, זאת אימא שלי. נעוזה עם המנדולינה, חוזרת לאוסטרליה, שולחת לנו את המנדולינה עם מכתב תודה. לפני שבועיים עירכתי כאן את הדור השישי לגברת הזאת, לילדה הזאת, שהנים, הדור השישי של החגג ברניזה, הם חיים היום במלבורן, ובאו מן המשפחה באה לחוג לו את המרניזה בכותל, והמשפחה הייתה פה, בארכיון, וזה היה ממש ממש מרגש. בשמחתנו הצלחנו לשמר, למצוא דברים מהמושבה, מהדברים של המושבה, אחרי חורבנה, אחרי שעשינו את הכנס, התחילו לשלוח לנו חומרים, ובארכיון, אתם לא בארכיון, ארכיון, איפה שאנחנו עובדות, זה שני החדרים האחרונים, יש לנו תיק לצלצי המושבה, והתחלנו, באמת יש לנו קשרים עם חלק מהמשפחות. אנשי המושבה הלכונים בעצם מאוד כבדה על הנהגת היישוב, שלא הציע להם לקחת חלק בהקמת בית טובה מחדש. אבל צריך להבין שמי שמינף את העלייה לקרקע, זה הייתה אמיקה. אמיקה ידעה, צפו אז, שאם לא יישבו את באר טוביה מיד, ערביי הסביבה יגיעו הנה. ולכן, באר טוביה המושבה חרבה בי"ט באב, שכשאני באה לקבוצות, אני אומרת להם, זה היה תשעה באב של המאורעות תרפ"ט. רק כל 10 ימים אחורה, באר טוביה. אבל גם חברון, ואתם שאלתם אותי איזה דור, אני דור שמיני לרבי מיודביץ', הסבא שלי היה רבה של חברון, צבי שניאוסון, שעכשיו נקרא רחוב על שמו מירושלים, סוף סוף אחרי כל כך הרבה שנים, בירושלים קראו רחוב על שמו, אז אני לא, אין לי דם כחול של באר טוביה, אני הגעתי עם הכמורה צעירה, ניסיתי, ואני כבר פה כמעט 60 שנה. מתי הקימו מחדש את זה? בי"ד אדר, חצי שנה אחרי חורבנה של המושבה, קם המושב. מי הקים אותו? מה זה אמיקה? תשע באב. אני כרגע הקבוצה של יהודים, שלימים הייתה אחר כך את יום הקדימה. אימקה, לא? איקה, איקה ואימקה. הם לימים היו אחר כך את יום הקדימה. ב-1920 המאורעות בגליל. תל חי מופלת, חלק מאנשי תל חי עוברים לכפר גלעדי, חלק מתפזרים במושבות הגליל. אם טרומפלדור כן אמר טוב למות בעד ארצנו, שהוא קילל איזה קללה ברוסית, זה לא משנה, אבל הרופא דוקטור גרי מגיע לגדרה. ביתו לימים ניסית לאחד ממקימי באר טוביה בגיל השני, ועד היום כאן נכדיו וניניו של דוקטור גרי גרים כאן. אז יש לנו עדויות של בני המשפחה, מה הוא כן אמר או מה הוא לא אמר, אבל לא זה החשוב. ומי שצפה בחודש האחרון בתוכנית בערוץ 14, בערוץ 10, על עבדה לנו המדינה, היה שם רעיון עם איזה מרצה, שפתחתי במקרה לאמצע הרעיון טוב, הוא אמר, פעם הייתי באה לילדים והייתי אומר להם, תל חי, טרומפלדור,
לא ידעו מי זה. אחר כך באו ואמרו, זה טרומפלדור שאמר, טוב למות בעד ארצנו, או שהוא פילל ברוסית? ואז אחר כך אמרו לו, לא טוב למות בעד ארצנו, טוב לחיות בעד ארצנו. והיום אומרים, טוב לחיות. אז זה לא משנה. נכדיו וניניו גרים איתנו כאן, והם, מי היו אלה שהקימו? כשחרבה תל חי, ובתל חי יש כמה וכמה עדויות לאנשים שאחר כך באו הנה לבאר טוביה. אני בקשר עם ארכיון כפר גלעדי, כי אנחנו מחליפים עם אלה שחזרו והקימו פה את באר טוביה, והיו קודם בתל חי, פתחו להם בתיקים בארכיון כפר גלעדי, ואנחנו מחליפים מידעים עד כמה שאפשר של הדורות היותר. חלק מהניצולי תל חי מבקשים, אם פעם תקום איזו קבוצה שתרצה להקים יישוב, אנחנו רוצים להיות יחד. גרשון פליישר, שאנחנו כאן רואים את תמונתו, שהיה בין השומרים הרואים, אני לא רוצה להיכנס לעניין של השומר ואיזה קבוצות היו בתוכה, הייתה קבוצה שנקרא השומר הרואה, הוא פונים אליו. אנחנו רואים פה את התמונה של 13 הגברים הראשונים, 12, גברים משומרי שונים שהניחו את היסודות לבאר טוביה המושב. התמונות שלהם הם לא של בני 18 ו-20 ו-30, אלא אנחנו כשקמנו את הארכיון הם כבר היו אנשים כולם לא צעירים. כן, היום כבר אינם לצערי. תמונה אחת חסרה לנו של אחד שעזב מיד ולא יכול אפילו להגיע אליהם, אז יש פה רק 12 שאנחנו מזכירים את שמו. אותם 13 גברים מחליטים שהם גם לבאר טוביה. הם, אני לא אוכל לקרוא לכם קטעי עדות, כי באמת הזמן שציבו לי הוא קצר, הם מגיעים לגדרה, עושים שם הפסקה, לשניים מהם יש חברות. השניים רוצות גם להצטרף. הן מצטרפות כעבור פרק זמן, אבל הן נותנות להן מהדברים ועתים, וגם על זה יש לנו עדות, כי אחת מהן נפטרה לפני 5 שנים, בת 104, והיא הייתה אישה צלולה עד שנות האחרונות, עד ממש, הייתה בנה ונכדה ונימיה, חיים עדיין פה, בכלל יש פה כבר דורות, ויש לנו שם מישהו שם, שאל אותי מה זה, יש לנו שם לוח קשרי משפחה שעשינו יחד עם בית התפוצות, עם תוכנית נומרולוגיה, עם בחור מבאר טוביה שעזר לנו בעבודת החשמל, אני לא אכנס לזה. לכל פנים, הם מגיעים לכאן, אין להם מים. מהעדויות שיש לנו מאותם ימים, הם מסמכים, היחסים עם ערבי הסביבה היו מאוד, מאוד אמביוולנטיים. יום עשה יום ועשה יום. תלוי מי, תלוי מה, יש כאלה שעד היום, המשפחות שלהם, עבדו פה בבאר טוביה, והיום מקשרים איתם לצרון טלפונים שיושבים בעזה וביישובים אחרים, הם לא, חלקם, כן, חלקם היו, יחסים היו מתוחים, לא סיפרתי איך הגיעו לצהל לאנשי המושבה, אבל הם הגיעו כתוצאה מזה שנער מהמושבה, הרג ערבי, ונאלץ היה לברוח, הוא בורח לאלכסנדריה, ואלכסנדריה הייתה קהילה יהודית גדולה, הוא מתחיל לעבוד על אונייה, ומגיע עם ה... בא לאונייה לקרט באוסטרליה ומחליט להישאר, וכשהמושבה נשרפת חלק מאנשי המושבה, משפחתו וחלק משפחות נוספות הגיעו לקרט, וחלקם הגיעו אחר כך למלבורן, לסידני, ונשארו שם, ויש לנו קשר עם חלק מהמשפחות האלה. אבל אני חוזרת אל המושב. המושב עולה בי"א באדר יום נפילת תלך. הם מגיעים הנה בי"א אדר. אנחנו עוד מעט חוגגים 88 שנים לייסוד באר טוביה בי"א אדר הקרוב. אנחנו עומדים עכשיו לקראת החג הזה, שאומנם זה לא מספר עגול, אבל מדי שנה בי"א אדר אנחנו מציינים את העלייה לקרקע. הם מגיעים הנה, החיים פה לא פשוטים. אין מים. דבר ראשון שהם עושים זה לחפור באר. וכאן גם סיפור, נהגתי כשהייתי יותר צעירה לטייל הרבה מאוד עם יגאל חסקל, אני יודעת מה השם הזה אומר לכם או לא. ויגאל תמיד היה אומר, סיפור טוב לא מוכרח להיות אמיתי. אם הוא סיפור טוב, אז הוא טוב, אז קונים אותו. לא לתת לעובדות לבלבל את הסיפור. אבל תספר גם סיפור טוב. לפני כמה שנים פתחו בקריית מלאכי משרד נסיעות של החישטוף. וצלצלה אליי זאת שפתחה את המשרד ואמרה, תשמעי, קניתי כספת בבאר טוביה.
כשפתחתי אותה מצאתי שם אלבום וחותמות וכל מיני דברים, את רוצה את זה? אמרתי, אוקיי, בלי לראות מה. קבעו כמה ימים, צלצלתי לי, אמרתי, אמרו לי שזה שווה הרבה כסף. שאלה, תראי, הרבה כסף, אין לי כסף. את רוצה, תשאירי לי לך את זה. אבל היא נתנה לנו את זה. זה היה אלבום שמישהו צילם ונתנו אותה מתנה למי שעמד על מאחורי מה שאנחנו קוראים לזה היום ועדת המים. הם היו, זה הייתה אנשים שחפרו את הבאר הראשונה. יש לנו גם תמונות שהוצאנו, אנחנו דרך אגב עשינו אחרי זה, תערוכה שהייתה לפני זה, הייתה תערוכה על המים, בזכות האלבום הזה שמצאנו, מצאנו שם תמונות וזיהינו בתמונות האלה, ילדים הגישו פרחים כשהבאר, חנכו את הבאר הראשונה, הרצפלד לקח בזה חלק, הנציב העליון לקח בזה חלק, אז עשינו פה... והחותם ישנו עד היום, אפילו את החותמות זיהינו כולן, את החותם פירקנו, אבל זה היה משפשף לגמרי, אי אפשר לדעת מה היה למטה גם. היו כאן מזיום ישראל לראות מה זה, זה עומד כמוצג. הם חופרים באר, הם מתחילים לחיות כקהילה עם עקרונות המושב הישנים, אבל מיד מגיעות גם כמה משפחות. ועל חורבות המושבה, אלה הילדים הראשונים שלא היו עדיין ילדי ברטוביה. זאת אומרת, הם היו ילדי ברטוביה, חלק באו מגבע, חלק באו מכל מיני מקומות בארץ. אחרון הילדים האלה נפטר לפני שנה. גם היה כבר מעל 90, 92, והוא היה בשבילי ההיסטוריה המהלכת. כי הוא קודם כל היה לו גם זיכרון יוצא מן הכלל, והוא ממש היה מדהים האיש הזה. מהסיבוב הראשון אף אחד לא עבר לסיבוב השני. מה זאת אומרת לא? אלה שהיו בהתחלה ו... מושבה לא מושבה. מהמושבה לא. אני אמרתי, הם הלכו עם בטן מאוד גדולה. תראו, חלקם קיבלו את הכסף חזרה. חוץ מה, כזה אף אחד לא בא. לא, אף אחד לא בא. הייתי בקשר עם אחד מהם שהוא, המשפחת בלינסקי שחיה ברחובות, הוא באמת חבר שלך, לא הכנסתי כמה כיסאות, אני נורא מצטערת. אנחנו בסדר. הוא הלך... איך לא אמרו לנו, אלה שהקימו את ברטוביה לא ידעו את הסיפור שלהם שיש כאלה שרוצים אולי לבוא. והיו להם צרות משלהם. הראשונים זה היקים? זה הייתה מושב? הראשונים פה, במושב אתה מדבר, היו ניצולי תל חי. היקים מגיעים ב-1934. הם מגיעים עוד לפני עליית ה... הורים של בעלי היו מהייקים שהגיעו אליו. הם לא ברחו מהגרמנים. הם היו, כל אלה שהגיעו לברטוביה, היו משכילים, היו בעלי מקצועות חופשיים, היו רופאים, היו עורכי דין, היו משפטנים. ועדת השיפוט הראשונה של ברטוביה הייתה ארבעה ייקים שידעו גרמנית. אבל הם גם ידעו קצת עברית, הם הלכו להכשרה במעלל, הם למדו קצת חקלאות. הם עשו חקלאות כמו שאני אעשה היום, אני לא יודעת מה. הם לא הבינו הרבה לחקלאות. עד היום יש בניהם חיים פה, נכדיהם חיים פה, יש רחוב שנקרא רחוב היקים. הם הביאו איתם גם תרבות אחרת. הם הביאו את השלפשטון, הם הביאו את הקפי כוכן, הם הביאו את כל הדברים האלה שבעיני הוותיקים, כן, ילידי הארץ או לא ילידי הארץ אפילו. יש לנו מדברים מ-1800? אנחנו מדברים על 1930 הגיעו ה-13 הראשונים, ו-34 מגיעים היקים. היקים מוסיפים באמת תרבות. הדוד של בעלי היה מורה למוזיקה, והוא אמר, יש כאן תרבות. והוא גם אמר, מה יש במושבה? הייתה תזמורת, הוא הקים פה תזמורת. לילדים. של מנדולינו? לא, של מנדולינו, של הכל. הבן, הבעל שלי לא ידע במוזיקה כלום, אז הוא נתן לו משולש, והוא צוחקים עליו. הוא קיבל פרוטקציה, כי הדוד שלו, קרון, הוא עם התזמורת. אני רוצה להגיד לכם שאני הגעתי הנה, ב-62, היה כאן מנהל בית ספר, הגעתי כמורה צעירה, והיה מנהל בית ספר שהוא היה במוצאו מאנגליה, הוא עדיין חי, הוא חי בכפר ויטקין אצל ביתו, שמו אשר תרמון. אני לא יודעת איך לימוד איתו הייתה נשואה, אבל היא נפתחה מבעלה והוא נשאר בכפר ויטקין. והוא גם הקים תזמורת, הוא אמר, במושבה הייתה, במושב היה, גם אצלנו תהיה, והייתה לנו תזמורת בית הספר, חבל על הזמן. חבל, יש לך עוד 4 דקות. עוד 4 דקות. טוב, אז אני רק אגיד לכם,
התחילו מיד בחקלאות. התחילו, עשו חקלאות, הייתה פה חקלאות שהיום נראית פרה-היסטורית, אבל היא הייתה חקלאות. היום הכל ברפתות יש רובוטים והכל ממוחשב והכל המושב שינה את פניו. בבקשה? לתאילנדים. יש תאילנדים, והמושב שינה את פניו עם הרחבה שהגיעה. אבל אנחנו מנסים לשמור על הצביון, והמקום הזה שאני נמצאת פה, הקימה אותו, הזדה אותו, נינפה אותו, אישה שלא נמצאת היום ברטוביה, ילדיה נמצאים כאן בדיור מוגן, היא הייתה מנהלת בית ספר בקריית מלאכי, והיא פרשה שנה לפניי, והיא התחילה למנף את זה. כשאני פרשתי לפני 20 שנה בדיוק, התחלתי לעבוד איתה, ואני חושבת חכמים מאיתנו כבר אמרו, שדור שלא זוכר את עברו, אני לא עתיד. אנחנו, זה לא מובן מאליו. יש לנו היום תיקי משפחה לכל משפחה. יש לנו תיקי משפחה לאנשי המושבה. עם הרחבה, פניתי עכשיו לאנשי הרחבה, ואנחנו נתנח להם גם תיקים. כי הדברים האלה והשימור, והבית הזה הוא לא סתם ארכיון, הוא בית לזיכרון ומורשת. כי מי שבאמת לא זוכר את עברון בעתיד, אני נורא מצערת, זה על קצה המזלג, כי ממערים הקמנו מערכת חינוך ענקית. יש לנו בית ספר, כמה וכמה בתי ספר. בית הספר הראשון זה זה, המבנה הזה, הוא היה רק לילדי ברקוביה. אחר כך 10 שנים אחרי זה כפר ורבו גולה על הקרקע. הילדים שלהם מצטרפים. אחרי זה, ב-1950 כבר יש המון ילדים, צריך לבנות בית ספר, ו-50 בונים את אותו בית ספר משותף ראשון, שנקרא מבואות, משותף, ברטוביה, ורבורג, אורות ותימורים. היום בית הספר הוא ענקי. אני ב-1991 נאלצתי בפעם הראשונה לחלק אותו, כי קלטנו פה הרבה מאוד מעלייה הרוסית. וחילקנו את בית הספר של שנים עמדתי לשניים, היום כבר צריך להחליט שני בתי הספר האלה לחלף. וזה על קצה קצה, ואני מקווה שזה ישאיר לכם טעם של עוד, כי יש לנו הרבה מה להראות. החדר השני זה תערוכות מתחלפות, החדר השלישי זה כלים ומכשירים מהזה, שם תיקי נופלים, יש לנו בית בנים, אבל תיקי נופלים אנחנו מחזיקים פה, לוח קשרי משפחות, הראינו, כשנישאים בתוך קהילה קטנה, מה קורה? זה הופך להיות חמולות, את זה. ולעבוד, אנחנו עובדות שם בחדר, כולנו עובדות בהתנגדות. חנה, איפה עושים לך את 10 שקלים? כתוב באים על 10 שקלים? כן, כן, ברור. איפה אתה רוצה שאני רוצה? תאסוף את הכל, תן לי את הכל, אני אשתה לך. לא צריך את הפצע. אני אשלח. את תשלחי אבל לא. לא, לא, מה זה אתם? אני מגרה את זה לענת חושבון. הבנתי, בסדר. תן לי כתובת וזה. אבל תשימו את פה בכובע שלי. טוב, אני מקווה ש... ישן בערבי. לא הגעתי לזה. תראה, יש כמה גרסאות. או שזה גרסת תביר. או שזה דבר טבא, כי טבא יש במצידה, ומציב פה אוכלולוגים מצידה, או שזה בער טוביה. מי שלא שמע, אני עושה את 10 שקלים עכשיו, אני עושה... הליצנים אומרים שאם טוביה חולה, ליצני המושב אומרים, רפתות, רפת כזו, הרפת כזו, הרפת כזו, יש לנו מרכז מזון שהוא... לא, השם של... השם ניתן מיד כמלואה... ביר תביר, כן. לא, גופרת את המצא, כן. קסטינה זה עלה את כבר... אם אני רואה לאדמות... זה שיקול ש... חטיבת גבעתי של ההגנה, הופכת חטיבת גבעתי של צה"ל, וגדוד 53 שהוא גדוד של בני פרברי תל אביב, התקווה ופרברים אחרים של הדרום בעיקר, וחציו מצטרפים אליו בני רחובות. הגדוד הזה בפיקודו של יצחק פונדק, שכבר גר פה מתקופת ההגנה כשנתיים פה בבאר טוביה, יושב כאן. כאן ממולנו יש בניין של שתי קומות, שהוא היה בעצם נקודת הנוטרים העבריים, נקודה של משטרה בריטית בידי גפירים יהודיים, שהיו על משטרה רוכבים יהודים, וכאן משמאלנו המשטרה הבריטית הקטנה של הרוכבים, בריטית ממש.
שזה בטני, משטרת אל בטני. בטני הוא שם הכפר שהיה פה, כמו שהוא בקצה, כן. אבל למה באנו פה? לא רק בגלל מה, הבניין הזה הורד על ידי המפעל, ואנשי המושב לגמרי היום כועסים עליהם על זה. הוא היה עד לפני כמה שנים פה. בימי אמרתי שנחום, שפונדק היה, אז זה הפך להיות בעצם התאגד, המרפאה של הגדוד והצנאות וכל הדברים האלה ישבו בתוך הבניין הזה. אנחנו נמצאים בלב העניינים של מלחמת השחרור, לכאן הגיעו התינוקות מניצנים, חצו פה בין בית דרס לבין השדה, חצו כאן והגיעו כאן, ולפי נרות שדלקו בחצרות של המושבניקים הגיעו לבתים שלהם. כל אחד שהבית הגיע לתינוק, חיבה מיד את הנר, ואחר כך עבר תצפיתן של הצבא והסתכל מתוך הנרות כמה נשארו, ראה שכולם קובו, הנחת רווחה, נפצע תינוק לגבי ניצנים, הצליח. אבל אנחנו עוצרים פה בעיקר בגלל מה שמוזכר כאן בשלט הזה והמטוס שמצולם פה. מהמקום הצנוע הזה שהיה שדה תעופה בריטי קטן, בתעלול מסוים מצליחים לעבוד על הבריטים ולהנחית כאן ב-1 באפריל 48, עוד לא קמה המדינה, עוד אין צבא ישראלי, עוד אין צהל, יש רק ההגנה והמחתרות האחרות, וכאן הכל הוא תחת שליטה בריטית עדיין והערבים מסביב. פתאום מגיע מטוס סקיימאסטר, מטוס מטען די גדול, ונוחת כאן. ולמה הוא נוחת ב-1 באפריל? כי אם אתם נזכרים מה קרה בתוך 3-4 ימים בכיוון ירושלים, פורץ, אמרנו באפריל אנחנו עוברים מדפנסיבה ושיירות שמתגוננות למכה, נכון? לתוכנית ד', התחלת תוכנית ד', ואז במבצע נחשון אנחנו הולכים לכבוש את הגבעות מעל הציר, מעל שער הגיא. אבל צריך נשק, אין לנו מספיק נשק למתקפה כזו גדולה מול הכנופיות של חוסייני, וצריך נשק, בעיקר כל מיני מכונות ירייה למיניהם ושרשרות של כדורים, תחמושת בכמות לדבר הזה, למתקפה כזו גדולה לאורך ציר של כ-20 קילומטר משער הגיא עד ירושלים. ולכן בדיוק נופל האסימון במקום. מי שלימים הזכרתי שיש שלושה קודקודים, אני מקווה שאתם לא מאבדים אותי שאני קצת עושה סיבובים, הזכרתי כי זה היה דרך ההיסטוריה בעניין של החיש משנת ה-55-6 יחד עם רבקה גובר. אמרתי שלושה קודקודים חוץ מלובה אליאב בראש, והוא עוזב אחרי שנה וחצי, שנתיים, רבקה גובר, ושלישי לא הזכרתי. עכשיו הזמן להזכיר אותו, לוי ארגוב. לוי ארגוב הוא האדם שעומד מאחורי המטוס הזה. הוא האדם שהיישוב שולח אותו בימים, ב-55-6 הוא מהפעילים בהקמת חבל החיש. ואחר כך יהיה גם ראש מועצה. אבל הוא בשנות השנים האלה נשלח יחד עם משלחות הרכש שצהל שולח לחפש סחורה עודפי מלחמת העולם השנייה. הוא בחור ממוצא צ'כי, יודע צ'כית, ושולחים אותו לדבר עם הונגרים ועם צ'כים, ונוצר הקשר העצום הזה שממנו נקבל אחר כך ספיטפיירים. נוצר הקשר עם חיל האוויר הצ'כי ועם גיבוי מסר שמיטים, צודק, מהמפעל הצ'כי שהרכיב מסר שמיטים מטיפוס מסוים. ואז בשלב הראשון הוא נהיה חבר של מפקד בסיס חיל האוויר גדול של הצ'כים באיזו עיירה נידחת, משחד אותו עם הרבה וודקה, כל הזמן דואג לו וודקה, הוא יושב לו משיקור, והמטוסים יוצאים לארץ, יוצאים משלוחים, משלוח ראשון שאנחנו משלמים עליו טוב, של עודפים של נשק ממפעלי סקודה ומאוד מפעלים, MG34 קראו לזה, אם אתם זוכרים, משין גבר, כן, זה מכונת העירייה של התקופה ההיא, הכי משוכללת, מגיע לארץ בכמויות. ואז המטוס מגיע לפה, אנשים מבאר טוביה יוצאים במהירות, יודעים שזה ברגע האחרון מודיעים להם. המשטרה הבריטית לא פעילה? היא פעילה, מניסים פה פנסי רוח כאלה, פנסי כמו, איך קוד זה נקרא? כמו גוזניקים כאלה, כמו גוזניקים, יותר מוחבאים, והטייס הזה מספיק מוכשר לנחות, מיד מסתערים עליו פה, על המטוס, פורקים מיד את הכל בצ'יק צ'אק, פועלים איזה על ג'יפים, הכל פה בתוך השדה, מתחת לאף של הבריטים ומתחת לבית דרס, הערבים שומעים מטוס, אבל מישהו הפיץ להם שמועה שעתיד לה, שהבריטים עושים איזה קשר עם הרוסים וצריך להגיע מטוס רוסי, ולכן הם לא חושדים יותר מדי, וכל הנשק נעלם מיד לתוך באר טוביה, ומעבירים אותו עוד באותו לילה בצ'יק צ'אק לפני שהבריטים יעשו מחסומים על הדרכים מבאר טוביה ישר לחולדה. ביער חולדה ממיינים את הנשק ומעבירים אותו לחטיבת הראל, מקבלת אותו שם.
וכבר יומיים אחרי זה פורץ מבצע נחשון. דרך טוביה בעניין הזה ממש הוא נותן את כרטיס כניסה לפתיחת הדרך לירושלים. נכון שזה לא החזיק יותר מדי מעמד נחשון, אני צריך לעבור לעוד מבצעים, כמו שאתם יודעים, כאילו לנו מספיק כוחות להחזיק את הגבעות שתפסנו, את הקסטל וכדומה, חזרנו אחורה ועוד פעם הסתערנו, אבל... לא, זה... את הקסטל לא עזבו יותר. פעם, לא, פעם אחת קצת נסוגנו וחזרנו. פעם אחת נסוגנו, הסלוגן הידוע, המפקדים יחפו, תוראים יישארו ברחוב. לא, אבל זה היה בגלל חוסר יכולת צבאית להחזיק אותו. בסדר, אז ירדנו ממנו בקרב הזה. יורם קניוק כתב את זה בנחשון. נכון, אלחוסני לא ויתר על זה, ואז כשחזרנו הוא נפל שם בדיוק אלחוסני. טוב, לא ניכנס לזה, אין לנו זמן. מה שחשוב הוא הקשר של באר טוביה, כמו שאמרתי, ראש גשר יבשתי. שמשרת את נגבה, שהיא עומדת במצור והיא בולמת את המצרים על המפלצת על הגבעה, על עיראק אל סוידן, המשטרה הענקית שנמצאת בערך 8 קילומטר מפה מדרום. כל זה בעצם איזשהו זרוע מתל אביב, דרך מושבות הדרום, ראשון לציונה, רחובות, גדרה, גן יבנה, לפה. זה גשר יבשתי אל המטכ"ל, אל חלופות של כוח אדם, אל רפואה, בתי חולים, הכל. אוכל, תנובה, מרכזי תנובה. באר טוביה בלב העניינים האלה. פה זה בעצם כמו יחידת מעבר עצומה, באים, נוסעים, כל יום מסעיות, הכל הולך לכיוון הזה, דרך היער, בדרכי אפר, לכיוון חצור, חצור של אשדוד, קיבוץ חצור הדרומי, ומשם לתוך גדרה, לכביש 40 חזרה וכדומה. אז הנה יש לכם את המקום הזה, מי שרוצה לראות את המסלולים, באמת, קשה לראות אותם פה בהצביעה, יש לכם פה טצה. שרואים בה מין איקס כזה מצולם עם כביש היקפי מסביב וזהו, אלה המסלולים שעליהם הייתה הנחיתה הזאת. לימים צה"ל, באמצעות הסוכנות, או צה"ל לא קיים, הסוכנות באיזושהי צורה מצליחה לשכנע את הבריטים והם מוכרים להם את תל נוף בכסף. אנחנו קונים את בסיס תל נוף בכסף וכל שאר הנחיתות שאחר כך יגיעו הגדולות עם המסר שמיטים מפורקים בפנים מגיעים ונוחתים כבר בתל נוף. כן. שדה התעופה הקיר זה הבריטים קוראים לו, אנחנו קוראים לזה תל נוף. למה תל נוף? בגלל איזשהו פרויקט של רמאי שנסה למכור עיר באוויר לתושבי הארץ, לקח מהם כסף ונעלם. אבל אני לא רוצה להסתבך כי הבנים שלו עוד מסתובבים ותובעים כל מי שמדבר על זה. ביי. לא זאת אמת. תביעות בבתי משפט. יאללה. תגרום פולין. כן, הנקודה הבאה, אנחנו נוסעים עכשיו ליער הזריקה. תקשיבו חבר'ה, נהגים, תקשיבו. אחד לשני, כי זה דרכי עפר, אבל טובות. יש לנו נקודה או שתי נקודות בתוך היער, תלוי בזמן. האחד זה נקודה...